היינו במילואים במשך 4 חודשים. הייתי כבר עם הלשון בחוץ. מגיעים גם משקעים ודברים שהם אולי אפילו לא מודעים. לא מקלים את הבית, את המשפחה, את החברים, את העיר. סתם אזרחים שהולכים בחוץ. עמוסים בלחץ. היום שלך נראה לא משמעותי מספיק אחרי כל מה שעשית. ופתאום מרגישים שזה לא רק לך, זה לכולם. ואז שמענו על הריטריט הזה. מקום פשוט קסום. עצם זה שהריטריט הזה קורה שם, בחווה באילת, מגה משמעותי באפקט שהוא יוצר. שם יש אנשים שבאמת מבינים לנפש של האדם. יודעים מה עובר עלינו ויודעים לפתור את זה גם. לבחור מישהו, מישהי, ולחלוק את מה שנכון לחלוק. צוות שנמצא שם, פשוט נתינה אינסופית, אנשים שמגיעים לשם בהתנדבות. ישנם פה עם אנשים עם הרבה ניסיון. יש פה כבר רקורד של 1.5 שנה, של עבודה, של תגובות, של אנשים, של חיילים, של מטפלים. זה נתן עוד כלים של שיח. לדעתי שהרבה חבר'ה, אם לא היה את הריטריט הזה, לא היו נפתחים ככה. כולם דיברו באמת מהלב. אני מסתכל על הצוות ואומר, אנחנו נהיה בסדר. כאן בתוכנית של הריטריט אנחנו בעצם עוברים דרך שמבוססת על ריפוי האלמנטים, גוף נפש. סדנאות של סאונד הילינג, או של יוגה, או של צלילה, או של שנרקול בים, לטובת ריפוי. חוויית הצלילה, אני חושב שהיא תורמת המון לריטריט. לא ידעתי שיש דבר כזה, כמה שזה טוב, כמה שזה כיף, כמה שזה ממלא. באמת, הרגשתי שאני מנותק לגמרי מהעולם. התמודדות עם אתגר חדש, עם פחד חדש, שהוסיף עוד איזשהו אלמנט לכל החוויה הזאת של לדבר, של להתמודד עם דברים. הריטריט עזר לי ממש לעשות את המעבר מהמילואים והמלחמה לצד של החיים האמיתיים. אני הייתי אומר גן עדן, שבמיוחד אחרי איפה שבאנו, נתן שקט שלא היה לנו הרבה זמן. מתוך המקום הכואב, הוא לא ייעלם לבד. דברו על הדברים, המרחב ימי מרפא על הדרך, זה אחלה, אחלה, אחלה של פלטפורמה, והייתי מאחל את זה לכל אחד.